תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. שלום לכן ולכן, אתם מאזינים ומאזינות להסכת תל אביב 360 מדברים משפטים, של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב. בחסות משרד ארנון תדמור לוי. אני איתי בן ארצי. ואני דנה למפרט. היום נמצאת איתנו פרופסור אורנה רבינוביץ' עיני, מרצה בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. תחום המחקר העיקרי שלה הוא אישור סיסוכים בסביבה המקוונת. היום נדבר על המאמר של פרופסור רבינוביץ' עיני, הצד השלישי הנמוג, אוטומציה של יישוב סכסוכים, שעתיד להתפרסם בגיליון הקרוב של כתב העת משפט חברה ותרבות. שלום אורנה, תודה שהצטרפת אלינו. שלום לכם, איזה כיף להיות פה. כיף שבאת. אז השיחה איתך היא בעצם חלק מסדרת פרקים שעוסקת בכל מיני בתים משפטיים של בינה מלאכותית, והיום באמת נתמקד באוטומציה של יישוב סכסוכים, ורגע לפני שאנחנו צוללים לנושא המאמר, רצינו לשאול אותך איך, איך, איך הגעת לנושא הזה. וואו, טוב, אתם לא הראשונים ששואלים את השאלה הזו, התחום הזה בעצם מצוי בחיבור בין שני תחומים יותר רחבים. התחום האחד הוא משפט וטכנולוגיה, שאתם נתקלים בו הרבה בקרח הזה, והתחום האחר הוא בעצם כל ההיבט הפרוצדורלי, גם פרוצדורה בבתי משפט, שאני מלמדת את זה, כשאני מלמדת סדר דין אזרחי, אבל גם הליכים חלופיים. אני קוראת לזה מרחב יישוב הסכסוכים, ובעצם המפגש ביניהם זה החיבור בין טכנולוגיה ליישוב סכסוכים. איך הגעתי לזה? ידעתי שאני רוצה לכתוב דוקטורט בתחום הגישור או יישוב סכסוכים. למדתי תואר שני בארצות הברית, זה היה לפני המון שנים, אני נאלצת להגיד מתי, כי זה מסביר, זה מסביר למה הגעתי לתחום. הגעתי בסוף שנות ה-90 לניו יורק. אתם לא זוכרים את זה, אבל סוף שנות ה-90 הייתה תקופה מאוד מיוחדת, קראו לה הבועה. אז מבחינה טכנולוגית, דיגיטלית, אלה היו ככה שנות הפריחה של האינטרנט, השנים הראשונות של הפתיחה שלו למסחר. ומן הצד, ה, ומן הצד האחר, אלה היו השנים בעצם של התרחבות השימוש, המיסוד, העיגון של הליכים חלופיים ליישוב סכסוכים. בעצם בניגוד למצב ששרר קודם לכן, שהייתה לנו כמעט בלעדיות של ההליך השיפוטי. לפחות ברמה הפורמלית של, של החוק, באותן שנים בארצות הברית ואפילו ואפ, בישראל, אימצו את האפשרות להשתמש בהליכים חלופיים. ובעצם השאלה ששאלתי את עצמי, היא מה יקרה עם שני התחומים האלה שבאותה תקופה נראו כמאובחנים לחלוטין, כמעט, יש לזה חריג אחד שבטח נגיע אליו בהמשך, מה יקרה אם וכאשר הם יצטלבו? איך מצד אחד זה משפיע אולי על התפיסות שלנו, Uh, במשפט וטכנולוגיה, מה זה אומר להביא פרספקטיבה של uh, יישוב סכסוכים או פרספקטיבה הליכית לזירה הזו, ומן הצד האחר, מה זה אומר עבור תחום יישוב וסכסוכים, שהרכיב שה הזה של מפגש פנים אל פנים והמרכזיות, הדומיננטיות של uh, uh, מה שאנחנו קוראים לו צד שלישי אנושי, מגשרת, שופטת, בוררת וכדומה, מה קורה כשטכנולוגיה נכנסת למישורים האלה ואולי מכרסמת בתפקיד שלהם בדיוק מה שאנחנו בעצם מדברים עליו או אני מנסה לפתח במאמר הזה. אוקיי okay, אז יש לנו בעצם הצטלבות בין שני עולמות יישוב סכסוכים וטכנולוגיה. אולי שווה להתחיל בכלל בעולם של יישוב סכסוכים למה למה בעצם אנחנו צריכים צד שלישי ש, שיגשר בין בסכסוך בין א' וב'. וואו שאלה מעולה. התשובה הכי <אתשובה> פשוטה ומהבטן היא כי הרבה פעמים זה לא הולך לבד, נכון? זה אנחנו יודעים. אבל ככה בנימה יותר רצינית, בעצם כשאנחנו מסתכלים היסטורית אחורה, קשה להיזכר בתקופות, בטח ככה בהיסטוריה של מאות השנים האחרונות, בתקופה שבה לא הייתה לנו איזה מין מסגרת משולשת כזו, שצדדים ניצים פונים לצד שלישי. Uh, שמקובל עליהם ויסייע להם uh, ליישב את הסכסוך. ובעצם uh, יש לנו uh, uh, היסטוריון בשם שפירו, שכתב ספר נהדר, מומלץ בחום uh, ב-1980, אולי 81, שנקרא קורץ, okay, בתי משפט, והוא נותן איזושהי פרספקטיבה, uh, גם היסטורית וגם השוואתית, מאוד מעניינת, אגב, שחותכת uh, שיטות משפט uh, אדברסריות ואנגלו-אמריקאיות וקונטיננטליות. Uh, ובעצם הוא אומר לנו, תסתכלו, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה... אנחנו בעצם תמיד רואים את שני הצדדים האלה פונים, אולי זה היה זקן הכפר, בהמשך אלה היו פקידים רומאיים, כן, אנחנו תמיד יכולים למצוא את הדמויות האלה, אה, שמשהו נותן להם את מקור הסמכות, אולי זה כי יש להם הכי הרבה חזירים בכפר, אולי זה כי הם נורא נורא מבוגרים. היום אנחנו עם ביידן מדברים על ה... אה, אה, ב, בימים אלה, כש, כשאנחנו אה, אה, בתקופת ה... ככה לקראת בחירות בארצות הברית, לקראת נובמבר, מדברים על התפקוד של ביידן, אבל בעבר להיות זקן ומאוד מבוגר, נחשב דווקא סגולה מצוינת ליישוב סכסוכים ולתפוס פוזיציה מנהיגותית. אז בעצם המודל הזה תמיד נמצא שם, אבל אנחנו רואים שינויים במודל הזה לאורך השנים. מה עם... למשל? אז אם בהתחלה, בעצם מה שנתן למודל הזה את העמידות שלו, למה אנחנו בכלל צריכים לדבר על עמידות? כי יש פה שני צדדים ניצים. אני אומרת לשם הפישוט, שני צדדים, כמובן שאנחנו יכולים לדבר על, על יותר, אבל אנחנו נשמור את הדברים יותר uh, פשוטים. אז יש לנו שני צדדים, ויש לנו צד שלישי שבסופו של דבר יכריע. Uh, לפחות במודלים ככה ותיקים, כן, uh, כן הייתה ממש הכרעה. Uh, והסיכון הגדול הוא שאנחנו נתפוס את הגורם הזה באותו רגע, בתור גורם שהולך נגדנו, אם אנחנו הצד המפסיד, במרכאות או שלא במרכאות. ומשהו במבנה ההליכי פה צריך למנוע את הקריסה. של המשולש הזה. אז בזמנים המוקדמים יותר, מה שמנה את זה היה באמת יסוד, איזה שפירו, יש לו מודל שלם, נורא מעניין, היה יסוד הבחירה וההסכמה. כלומר, עצם העובדה שאנחנו בוחרים את הצד השלישי ואנחנו מסכימים על אמות המידה, בין אם במישרין ובין אם בעקיפין, שאותו צד שלישי מפעיל, שהוא בעצם מכריע, הוא או היא, אז זה היה הוא, אין מה לעשות. אז אני, אני יכולה לדבר בלשון זכר. אז בעצם ברגע שעשינו את כל האלמנטים האלה של בחירה והסכמה, השרידות של המשולש יחסית מובטחת. עם השנים, אנחנו מכירים את התהליך הזה, וברומא רואים את זה מאוד יפה, בעצם פקידי הממשל שבהתחלה המליצו, ותפקדו כמעין צד שלישי שבחרו בו עם השנים, בעצם אנחנו רואים איך הבחירה וההסכמה הזו מוחלפות לנו בנושאי משרה ובכללים חוקים כתובים שבעצם מונחתים, ובעצם הלגיטימציה צומחת ממקומות קצת שונים. Uh, מהתפיסה שהגורם הזה הוא דווקא ניטרלי, חיצוני, לא זקן הכפר שכולנו מכירים ויודע כנראה בדיוק מה קרה באותו אירוע. אנחנו רואים את התהליכים האלה גם אם מושבעים, אנחנו מכירים את זה, המעבר מהקרוב, לרחוק, למנותק. Uh, ופה התפיסה היא שבעצם מישהו בא דווקא מבחוץ, ובעצם אין לו ברירה להכריע כמו שהוא מכריע, כי הוא רק לוקח, אני אומרת רק, אנחנו, אנחנו יודעים שיש שיקול דעת, אבל הוא רק... או היא רק מיישמים את הכללים הנתונים על הסיטואציה, והתוצאה היא כמעט כמו פלט ini, מחשב, נכון? ככה היינו. חלק מאיתנו אולי היו רוצים לחשוב על ההליך, אבל חלק לא. ואנחנו כל הזמן רואים את המתחים האלה של איפה שיקול הדעת נכנס, ואנחנו רואים שגם מערכות משפט מודרניות עדיין מאוד רוצות את בסיס ההסכמה והבחירה שם. מאוד לא אוהבות להכריע במאמץ צד אחד, מאוד לא אוהבות את המקומות האלה ומחפשות את, ה, את הלגיטימציה המורכבת, הייתי קוראת לה. אז איך בעצם זה התחיל, החיבור הזה בין לקחת מצד אחד סכסוך שהוא משהו מאוד יומיומי פיזי, לבין אה, אוטומציה, לבין אה, מקוון פתאום, כאילו איך זה הגיע. אז באופן לא מפתיע, זה קורה באותן שנים כשבעצם האינטרנט אה, מתחיל להיות, האינטרנט הוא כמובן ותיק, אבל איפשהו באמצע שנות ה-90, אה, הסירו את המגבלה על אה, מסחר באינטרנט. זה תהיה מעניין, הרבה אנשים לא יודעים. הייתה פעם מגבלה אה, על מסחר אה, באינטרנט, קרו עוד כמה דברים, בעצם גם אה, הטכנולוגיה והממשקים השתפרו והיכולות להתחבר השתפרו, אבל באותן שנים, אני, אני לא מזכירה, אני מספרת לכם <laughs> שכדי להתחבר, אנחנו לא הסתובבנו עם המכשיר הקטן הזה שמלווה אותנו לכל מקום של טלפון, אלא בעצם היינו ממש צריכים להתיישב מול מחשב ולהתחבר, ולפעמים זה היה קצת ממושך, ועם מודמים ועשה כל מיני קולות, ואז ידענו שאנחנו אונליין. ולכן באותן שנים באמת הייתה ספירה, הייתה זירה מאוד מאוד ברורה שאפשר היה להגיד לה, לה לתאר אותה ככזו שמתרחשת אונליין. ובמקביל, היו גם סכסוכים שהיה אפשר לתאר אותם כסכסוכים מקוונים, סכסוכים שצמחו בזירה, אה, אה, בזירה אינטרנטית. אז המישור הצר שבו ראינו את התחום הזה צומח, כשאני אומרת התחום הזה, אני מתכוונת לתחום שנקרא Online Dispute Resolution, או ODR, אנחנו בכלל מאוד מאוד אוהבים קיצורים בתחום יישוב הסכסוכים, והשם הזה ODR הוא בעצם אה, משחק. על, uh, על השם המוכר יותר, שהוא Alternative Dispute Resolution, ADR, שזה בעצם כל התחום של ההליכים החלופיים. אז באותן שנים ראשונות, אנחנו מדברים מאמצע שנות ה-90, סוף שנות ה-90, בתוך המרחב הגדול הזה של הליכים חלופיים, נוצר uh, פלח מאוד מאוד קטן, שאנחנו קוראים להם הליכים חלופיים שמתרחשים אונליין, או ODR, והם נועדו uh, לאפשר למי שנקלע אה, לאיזשהו סכסוך כאשר הוא או היא סחרו באינטרנט. התחילו באיזשהו שלב, אמרתי, התחילו לאפשר מסחר. היו כמה פלטפורמות, בעיקר eBay הייתה מאוד בולטת, אבל היו כמה נוספות. ראינו גם סכסוכים נוספים. התחילו בעצם, התחלנו לראות כמעט את כל הסכסוכים שאנחנו רואים מאז. התחילו קצת סכסוכים על פגיעה בשם טוב, התחילו כל מיני פגיעות אנונימיות, התחילו דילמות של חופש ביטוי, מאוד מאוד בקטנה, בספרות מאוד מצומצמות, עוד לא היו. המוני משתמשים, אבל לאט לאט מספר המשתמשים התחיל לגדול, וראינו שהסכסוכים צומחים בצורה אקספוננציאלית, וזה לא מפתיע, כי בעצם אנשים עברו לתקשר עם צדדים מאוד רחוקים, פיזית, אבל גם רחוקים מהם בעוד מובנים. תרבותית. לפעמים תרבותית, לפעמים שיטת המשפט במקום שהם גרים בו, והציפיות שנוגעות לעסקה ולדרך התקשורת ביישוב סכסוכים, אנחנו הרבה פעמים מדברים על תרבות. אז יש, יש את התרבות שאנחנו מביאים איתנו, ואגב, באורח מעניין, יש גם את התרבות בהליך חישוב הסכסוכים עצמו, כשאנחנו מתכננים את ההליך הזה, בעצם מי שמתכנן אותו, גם במישור הטכנולוגי, אבל גם בכלל, איך ההליך הזה נראה, מתי אפשר לתקשר, איך מתקשרים, כמה ספייס יש לנו, לכתוב כל השאלות האלה, גם משקפות איזה שהן העדפות תרבותיות ולא רק ערכיות. אז באותן שנים התחילו להופיע סכסוכים, הם היו פעוטי ערך רבים מהם. כי העסקאות היו פעוטות ערך. אבל בכל זאת, היה מאוד ברור, לפחות היה אדם, היו כמה אנשים עם ראייה למרחוק, שהיה להם מאוד מאוד ברור. א', שזו תהיה זירה שמספר הסכסוכים בה ילך ויגדל, וב', שאם אנחנו רוצים שאנשים יעשו שימוש בזירה הזו, צריך לספק להם כלים ליישב סכסוכים. הרעיון של להיפגש, פנים אל פנים, של אנשים שהם במדינות שונות, אבל אפילו אנשים שנמצאו אז בשני קצוות של ארה״ב, לפתור סכסוך על שני דולר, חמישה דולר, זה יכול היה גם להיות שלושים או מאה, אולי אפילו חמש מאות דולר, נכון? הרעיון של להתכנס סביב הדברים האלה פשוט לא היה אפשרי, לא, לא עלה על הדעת. אבל כן היה ברור שהסכסוכים עצמם מאוד משפיעים על החוויה והנכונות של האנשים לקחת חלק. בזירה הזו. כלומר, היה צריך להצמיח אמון. שוב, אנחנו חוזרים ללגיטימציה ואמון, והרעיון הזה שצריך להצמיח אמון מאוד רחב בזירה המקוונת, אבל גם ספציפית בפלטפורמות שאנחנו עושים בהם שימוש, אה, בהן שימוש. ואחד הגורמים הראשונים לזהות את הסיפור הזה אה, היה, אה, בעצם אני רוצה להזכיר שני אנשים. אה, ב, ב, מהעולמות שלי, Uh, מי שהיה באמת uh, חלוץ בהקשר הזה uh, זה איתן קאץ', פרופסור איתן קאץ', uh, שפשוט התחיל, uh, התחיל את התחום, הוא גם uh, פרס ככה את התפיסה התיאורטית שלו, עיונית, הוא uh, פרופסור, uh, היום הוא uh, uh, כבר uh, בגמלאות, אבל פרופסור באוניברסיטת מסצ'וסטס uh, באמרסט, uh, אבל הוא גם היה מהראשונים שהתחילו להתנסות uh, עם מערכות כאלה בשטח. Uh, והוא uh, אולי עשה את אחד המהלכים שהתבררו כהכי חש... חשובים בהיסטוריה של ההתפתחות של uh, תחום ה-ODR, הוא פנה ל-ebay והציע להם פיילוט. אוקיי, okay, אז זו הייתה ככה נקודת מפנה. עכשיו, מהצד השני, אני רוצה להזכיר את פייר אומי.דר, המייסד של uh, uh, eBay, uh, ש, uh, שככה, בכובע הזה שלו, uh, uh, הסתכל על הדברים ב, ברוח, אני חושבת, מאוד שונה מהדרך שבה אנחנו מסתכלים היום על uh, יוזמות uh, אינטרנטיות ופלטפורמות uh, שצומחות. כלומר, uh, כש, מעניין אם המשפט הזה עוד מופיע שם, אבל אז כשהיינו נכנסים ל היינו רואים מין סטייטמנט כזה, We believe people are good, okay? אוקיי? אז, אז ככה אפשר לצחוק על זה ואפשר ככה לראות את זה בצורה צינית, אבל אצל פיירו מידיאר זה... זה בא ממקום אמיתי, ובשנים הראשונות, אה, לא היה אז פייפל, אה, חברות האשראי עוד לא עבדו עם, אה, אה, עם הממשק לאינטרנט. פייר אומידיאר היה עסוק בלקבל צ'קים מאנשים שביצעו עסקאות אה, באי-ביי ולשלוח אותם אה, אה, הלאה. אה, ובעצם אחד הדברים שהוא מצא את עצמו עושה לא מעט, זה ליישב סכסוכים. והוא מאוד לא אהב ליישב סכסוכים. וזה לא מפתיע אולי שאחד הדברים שהוא אה, יזם זה שיטת אה, דירוג, שאנחנו עד היום רואים אותה. זו שיטה שבעצם מאפשרת אה, גם אה, לפתור סכסוך או אולי אפילו למנוע אותו. זה איך בעצם המנגנון של אי-ביי עבד כאילו פרקטית אני עכשיו קניתי הזמנתי מוצר ב, באינטרנט הוא מתברר שהוא פגום או לא בדיוק מה שחשבתי שהזמנתי מה מה קורה מכאן כן אז אני אגיד כמה דברים מעניינים על המנגנון של אי-ביי. הוא התחיל כמו שאמרתי עם איזשהו פיילוט הוא עבר כל מיני גלגולים. אבל אני רוצה אני חושבת שהחשיבות של המנגנון הזה ואגב. אם אפשר לקרוא לזה איזה מין האב טיפוס שהם יצרו, או אפילו מסגרת החשיבה שהם יצרו, עד היום צובעת הליכים מקוונים שמפותחים בכל העולם, אגב, לא רק בזירה הפרטית, אלא גם בבתי המשפט. אז זה באמת עשו דבר מאוד גדול. ואני חושבת ש, שהחשיבות, קודם כל, של המנגנון הזה, ואז אני אגיד גם משהו על איך <אח> הוא עובד, זה שהם הפסיקו להסתכל על ההליך המקוון כסוג ב'. כי <כיזו>, זו הייתה המחשבה, המחשבה הייתה, אנחנו משתמשים בהליך מקוון כשאין ברירה, ברור לנו שאנחנו משלמים מחיר כי אין פה תקשורת אה, בין אישית, גם אה, אנשים מאוד הוטרדו, מדברים על הליכים חלופיים, מהתיעוד שכרוך בתקשורת אה, שבאותה תקופה הסתמכה לחלוטין רק על כתוב, היום אנחנו גם רואים אה, וידאו, אגב, אנקדוטה מעניינת, כשאי-ביי בזמנו קנו את סקייפ, מאז כבר אה, מכרו, אבל קנו את סקייפ והמחשבה הייתה להכניס וידאו ליישוב סכסוכים. וואו. קצת הקדימו את זמנם, וואו. זה לא, לא היה בשלע, אבל בגדול אה, התקשורת הייתה כתובה, אבל לא כתובה כמו בימים הראשונים של אה, אה, ODR, שבעצם השתמשו במיילים או בכל ממשק, ש, שבעצם לא היה שום עיבוד של המידע, אלא הם בעצם פיתחו הליך ייחודי. וזה התאפשר רק בגלל שהם הפסיקו להתנצל על השימוש הזה באונליין. במקום להגיד, אוי, איזה באסה, אנחנו חייבים אה, לתקשר סביב זה אונליין, אמרו, רגע, אנחנו מתקשרים סביב זה אונליין, למה לקחת בדיוק את הדרך שאנחנו עושים דברים, כשאנחנו נפגשים פנים אל פנים, ולנסות לשכפל אותה קצת פחות טוב עם האילוצים והקוואצ'ים שאנחנו צריכים להכניס כשאנחנו עוברים לזירה הזו, במקום זה, בואו נחשוב מה אנחנו מנסים להשיג כשאנחנו רוצים שאנשים ידברו זה עם זה. ואולי אם אנחנו חוזרים לשפירו ואולי לשאלה שפתחתם איתה, אמרו לעצמם, יכול להיות שהכניסה של טכנולוגיה פה, ואותו איתן קאץ' קרא לזה הצד הרביעי, יכולה לפעמים אפילו לייתר את הצד השלישי, אולי אפילו לפחות בחלק מהמקרים, ופה אנחנו כבר מתחילים להגיע לאזורים של כרסום בתפקיד של הצד השלישי. וזה בא לידי ביטוי בזה שהם פיתחו הליך שבעצם היה חדש, קראו לו משא ומתן אוטומטי. וההבדל בין משא ומתן כזה לבין משא ומתן שאנחנו רגילים לחשוב עליו, שהוא היה מאוד מאוד מובנה. הוא בעצם הציע לצדדים איזושהי טיפולוגיה, כן? חלוקה לסוגים של סוגי סכסוכים, של סוגי פתרונות. אבל התוכנה פה עשתה עוד כמה דברים, היא לא הייתה בינה מלאכותית כמו שאנחנו, בכלל לא, אבל היא הכניסה אוטומציה. מבנה, והיא בעצם גם הכניסה איזושה, איזשהו ריפריימינג, המשגה מחדש של מונחים שאנשים משתמשים בהם, שינתה את הסדר של הדברים, כלומר, כל מיני תובנות שמי מאיתנו שצפו בהליך גישור או שמרו קצת איך דברים קורים בהליך גישור, יודעים שזה הרבה פעמים מה שהמגשרת האנושית עושה בהליכים כאלה. אז, אז בעצם הם יצרו איזשהו מנגנון רב שלבי שהשלב הראשון שלו היה משא ומתן אוטומטי. ובהמשך נכנסו לנו לפעולה, מה שלא נפתר שם, נכנסו לפעולה גורמים אנושיים. ואני רק אגיד שההפתעה הגדולה שלהם הייתה שכשהם השיקו את ההליך הזה, מראש חשבו על סוגי הסכסוכים, עשו טיפולוגיה, חשבו, למדו את סוגי הפתרונות הנפוציים וכולי, ההפתעה הכי גדולה שלהם הייתה ש-90% מהסכסוכים נפתרו בכלל בעצם ללא מעורבות אה, אנושית. והדבר המעניין הוא שה... האחוזים האלה נשמרים עד היום, וזה אולי היה פחות קריטי כשהיו 200 אלף סכסוכים בשנה, או עשרות אלפים, ואחר כך 2 מיליון, היה איזה מיילסטון, אני זוכרת, אבל היום אנחנו בעצם עומדים על 70 מיליון סכסוכים בשנה, אולי <אח> כבר עלה מאז הנתון האחרון, זה, זה עולה אקספוננציאלית, אז, אז הרי לא אפשרי בכלל כן. שבני אדם יפתרו, אפילו ייתנו איזשהו מענה, כל הסכסוכים האלה. הקורונה שינתה משהו בה, היא האיצה את התהליך הזה, היא הוסיפה איזה משהו, כאילו מה... הקורונה הייתה אה, אחד מאותם אה, רגעי מפתח אה, בהתפתחות של ODR, והייתי אומרת בכלל, בהתפתחות של אה, עולם יישוב הסכסוכים. היו ניצנים של שינוי אה, עוד קודם, שבעצם מה שהניע אותם, הייתי אומרת, זה המהבה, ההופעה של אותו מכשיר קטן חמוד, טלפון חכם, כן, אה, והרשתות החברתיות, שבאות... איפשהו ככה בעשור השני של המאה ה-21, הקו הזה שדיברתי עליו קודם, של ההבחנה החדה בין האונליין לאופליין, היטשטש מאוד. ואז בעצם כל התפיסות שלנו על מה ראוי להתבצע אונליין, לעומת מה מצריך, מפגש פנים אל פנים, התחיל להיתמם, כולל הסיפור של יישוב סכסוכים, וכולל המחשבה שזה מתאים רק בזירה פרטית ופחות בבתי משפט. ואז התחלנו לראות כמה בתי משפט אמיצים ברחבי העולם מתחילים אה, להשתמש בזה, אבל הקורונה הייתה... Game Changer מוחלט, אני חושבת שקודם כל ברמה הפסיכולוגית, כי אה, אה, היא הראתה לאנשים שזה אפשרי. אה, וב' גם בשביל עולם ה-ODR, שפתאום, אה, שהסתמך עד לאותו זמן על תקשורת כתובה, מאוד מובנית, כלומר, אה, הליכים שתכננו אותם לעומק, וחשבו על המבנה שלהם, והשתמשו ככה אה, בצורה מורכבת, והיו המון יתרונות לתקשורת כתובה, בין השאר זה שזה היה סינכרוני, זה מאוד שונה מאיך שאנחנו... עכשיו למשל, חושבים בחדר ומגיבים זה לזה בזמן אמת, והקורונה העבירה אותנו להליכים סינכרונים בווידאו, והיום אנחנו בעצם נמצאים בעולם מעורב, שאני קוראת לו פלורליזם הליכי מקוון. כלומר, יש לנו ממש uh, עצה רחב. אז אולי נדבר באמת על, על בינה מלאכותית שהזכרת קודם, אולי הבאזוורד הכי חם גמרי. היום. לגמרי. Um, איך בעצם זה נכנס לתמונה, והאם באמת... היום אנחנו ב... לא, לא צריכים בעצם צד ג' ש... שיגשר בינינו ומספיק לנו להפקיד את הסכסוך ב... בידיים הנאמנות של מערכות בינה מלאכותית ואיך גם זה איך זה משפיע על המהות של יישוב הסכסוך לא רק במובן הטכני של עושים okay. את זה מרחוק אלא באמת על הפתרון של הסכסוך. כן okay. hey, I... תראו, יש פרופסור בשם ריצ'רד ססקיין, שמתעסק הרבה בעתיד המקצוע המשפטי בשנים האחרונות, גם בהליכים מקוונים. בעצם את הדוקטורט שלו עוד בשנות ה-80, הוא כתב על המשפט ובינה מלאכותית. והוא אוהב להגיד שהוא חושב שאנחנו מגזימים בפוטנציאל של בינה מלאכותית בתחום המשפט ויישוב הסכסוכים בטווח הקצר. אבל מעריכים הערכת חסר את ההשפעה בטווח הארוך. אז אני חושבת שאחת השאלות פה היא מה, מהו טווח קצר ו, ומהו טווח אה, אה, ארוך. אני אגיד שבאיזשהו מקום כמעט מפתיע, שבינה מלאכותית לא יותר נמצאת כבר היום בתחום ה-ODR. יש קצת, אבל לא המון. אני חושבת שחלק מזה זה שתחום ה-ODR היום פורח בבתי המשפט, ויש ככה קצת... אה, יש היסוס, יש גם מתחילות לצמוח מגבלות רגולטוריות שצריך ככה לבחון מה ההשלכות שלהן בהקשר הזה. אבל נראה לי שכשאנחנו ככה מסתכלים לטווח הארוך, זה מאוד מאוד ברור שכשיש לנו הליך טכנולוגי שהתוכנה היא חלק ממנו. ויש לנו זמינות מאוד גבוהה של uh, uh, בינה מלאכותית, ואפילו של uh, uh, בינה מלאכותית שהיא לא יהודית לתחום המשפטי. יש לנו כבר uh, ככה כמה זמן שוק מבעבע של legal tech, כן? של uh, פיתוחים uh, מבוססי uh, בינה מלאכותית בחלקם, שהם uh, מיועדים לתחום המשפטי, אבל חלק, מי... אני חושבת, מההפתעה הגדולה ככה כשראינו את, uh, את Chat GPT ושאר הללמים אל פורצים לחיינו. מה זה ה-Large uh, language model, <laughs> מודלי שפה uh, גדולים, אז כשאלה פרצו, uh, פרצו לחיינו, uh, uh, אני חושבת שבאמת uh, התעוררו שאלות uh, נכבדות, ואני אגיד שגם כשהבינה המלאכותית לא מקופלת לתוך ההליך כרגע, יש, יש כמה דוגמאות. יש היום למשל uh, uh, פלטפורמה ליישוב uh, סכסוכי גירושין. באוסטרליה, שהיא מבוססת בינה מלאכותית. היא רצונית, היא וולונטרית, היא לא בתוך בית משפט, מופנים אליה בית משפט, אבל אנחנו רואים את הדברים האלה. היא לא בפנים. היא לא בפנים yeah. לגמרי, אנחנו רואים גם שימושי בינה מלאכותית בתוך בתי המשפט, קומפס, הערכת מסוכנות וכדומה. זה מעניין שהם נכנסו דווקא במקום הכי, הכי קשה של המשפט הפלילי, אבל אני חושבת שזה בלתי נמנע שאנחנו נראה יישומים יותר, יותר ויותר שכיחים. טוב, אז אני ממש מתנטלת לקטוע אותנו ככה, שיחה מרתקת, אבל הזמן שלנו תם. זה היה פרק נוסף בהסכת תל אביב 360, מדברים משפטים של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, המשודר בחסות משרד ארנון תדמור לוי. תודה שהאזנתם והאזנתם, ונשתמע בהסכת הבא. תודה. תודה רבה. תודה שבא. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.